אז מה חדש? הנכבה ממשיכה. יותר נכון לשאול מה לא חדש, הנכבה עדיין ממשיכה. בקיץ 2011, עם פרוץ המחאה החברתית בישראל, אנחנו, ציבור הפעילים הפלסטינים, הפוליטיים, העדיף להתעלם ולא ליטול חלק באותה מחאה. למה? כי העדיפה לדבר על בעיות של יוקר מחייה, של אי שוויון בתוך החברה הישראלית, תוך התעלמות טוטלית מהבעיות האמיתיות שיש במדינה הזאת, כמו כיבוש, כמו התנחלויות, ושלא לדבר על היחס לציבור הערבים בתוך ישראל. ההפגנות ביום שבת, בחורה ובחיפה, הן ביטוי לאותו יחס שממשלות ישראל נותנות לציבור הערבים. על ההפגנות שהיו בקיץ נגד תוכנית פראוור לא שמעתם. על ההפגנות שהיו בחיפה ובדרום שמעתם גם שמעתם. כנראה שצריך אלימות משטרתית, כוחות ביטחון כאילו הם הולכים לפלוש לסיני, מעצרים, שכמובן גורמים גם יידוי אבנים, כדי שבתקשורת הישראלית ייתנו קצת יחס.